כבר חודש ושבוע שתמר אטינגר מתרגלת לחיים בלא בעלה, הרב אחיעד, שנרצח בפיגוע המשולב בצומת אריאל. הבוקר שמעה שבית המחבל נהרס, אך רק באופן חלקי. להרוס קיר או אפילו חדר בבית של מחבל, זה לא מרתיע אף אחד. אני חושבת שחבל לסכן את חיילי צה"ל על דבר כזה. אין פה שום תגובה, זה לא תגובה. ورسالت لليهود فشرت عليهم في جميع الدور يجي انا كنت بروح اجيب جراف وبكمل عليهم ما بتهزني לפני שבוע דחה בגץ את עתירת משפחתו של המחבל עומר אבו לילה והתיר להרוס את יחידת הדיור שבה התגורר בכפר איזוויה. הבוקר, חמישה שבועות אחרי הפיגוע, היא נהרסה. זמן המתנה קצר לעומת הריסות בתי מחבלים קודמות, אך לתמר זה לא מספיק. צריך להרוס את הבית עד היסוד ולגרש את כל המשפחה שלו לירדן, לסוריה, לעיראק, לאונלולו. פה, אם הוא לא מסוגל לחיות אתנו בשלום, הוא לא יכול להישאר פה. המשפחה שלו לא יכולה להישאר פה. בבוקר אחד בחודש שעבר, הגיע המחבל לצומת אריאל, דקר את הלוחם גל קידן, חטף את נשקו וירה בו למוות מטווח קצר. הוא המשיך לירות לעבר רכבים בצומת ורצח גם את הרב אטינגר. לדברי המשפחה, הרב עוד הספיק לירות לעבר המחבל בניסיון לעצור אותו, אך לשווא. המחבל המשיך לצומת גיטאי אביסר הסמוך, שם שוב ירה ופצע קשה את הלוחם אלכס דבורסקי. הוא נמלט, ואחרי יומיים נורה למוות בחילופי אש במהלך מעצרו בידי הימ"מ. תפקוד הלוחמים בפיגוע שלא הביאו לנטרולו של המחבל העלה כמה שאלות. תמר מספרת שגורמי הצבא טרם הציגו לה את תחקיר הפיגוע. בצהל אומרים שהתחקיר יוצג לה כשיסתיים. לא קיבלנו תחקיר, אנחנו לא יודעים מה קרה שם. לא היה שום דבר רשמי, לא הודיעו לנו. לא ידעתי שעומדים להרוס בית או חדר או מה עומדים להרוס. התקענו אחר כך שהרסו את החדר. אבל לצד האובדן, יש גם חיים חדשים. בתחילת השבוע נולדה בת לבחורה מ-12 ילדיה של תמר. נכדה ראשונה שהרב אחיעד כבר לא יזכה לראות. זה דבר מאוד משמח, אבל זה לא במקום אבא. זה נכון, זה מאוד מאוד משמח, אבל זה לא מנחם. אנחנו צריכים להבין פה שאנחנו חיים פה בזכות ולא בחסד. יהודים לא צריכים להיפגע בארץ הזאת. אין שום סיבה שזה יקרה. דובר צה"ל נמסר בתגובה לדברי תמר אטינגר. צה"ל פועל להריסת בתי מחבלים בהתאם למדיניות הדרג המדיני ופסיקת בג"ץ, ובוחן כל מקרה לגופו.